זה היה הפתיח. טוב, פסח חמוד. אני ברחובות. אני לא אעשה לחקור את האזור כי עיר וזה ענק ואין מצב שאני הולך להסתכל פה או לראות משהו כזה וזהו. אין לי מה לצלם, אני הולך לבריכה, זה מה שאני אצלם, למרות שאין לי מה לצלם אין לי מה לצלם וזה מה שאמרתי לפני שנייה, ולכן אני מצלם את זה שאני הולך לבריכה ואחר כך אני הולך להתקלח, ואת זה אתם לא תראו כי אני לא מצלם את זה ואין לי מה לומר. אז קיצר חברים, אני אחרי זה הולך לרדת לעשות כמה סשנים בסקייטבורד בערך. אני מקווה שאני לא זז יותר מדי, אתם יודעים. טוב, ביי. אני מצטער שאני חופר בכל סרטון, אז ביי. אוקיי. אנחנו בדרך לבריכה, כמו שאתם רואים, יש לי משקף על הראש. אוקיי.
איזה כיף. בבריכה. כיף. זה הבריכה של הקטנים, תסתכל. שם המגלשה, אבל לדעתי עוד לא נפתחה. אוקיי. בוא תראה. ופה זה הבריכה, אוקיי. סשנים של הסקייטבורד, נראה לי שאני אצלם עוד מעט. מחר אנחנו בסקייט פארק בתל אביב, ועכשיו אנחנו הולכים למסעדה, אז ביי.